יש את הסיפור הזה המפורסם על הביטלס, שהמרגן שלהם בעצם שילם לאנשים בהופעות הראשונות כדי שיבואו. אחר כך זה תפס, ואת ההמשך כולנו מכירים. או שזה היה המרגן של משינה? טוב, אנחנו בעצם מצלמים פה סרט על טל פרידמן, אוקיי? אתם הקהל שלו, קהל מעריץ שלו, אתם נקראים מכל בדיחה שהוא מספר, אתם מוחאים כפיים בטירוף לכל דבר שהוא עושה באקסטאזה, בסדר? שנייה רגע, אתה בהפסקה תיגש אליו מתרגש כזה, תבקש ממנו חתימה, סבבה? כן, מה רצית? מה הטקסט שלי? מה זאת אומרת טקסט? הבטיחו לי בסוכנות שאני אקבל כמה שורות. את יודעת מה סבבה? את תיגשי אליו, תגידי לו שאת מעריצה שלו שנים, מגיל 14. אוקיי, כשנשב, נתחיל? סליחה? סגרו איתנו חזרה אוטובוס ב-11, כן? כן, כן, ברור. את, קומי, בואי שורה ראשונה, וסליחה, את, תעברי אחורה. הכי אחורה. מעולה. מר פרידמן, אני מציע שתעלה על חליפה, כי יש איזה 100 איש בסלון שבאו לראות הופעה, וזה לא מכובד כך. בסדר. או שאתה רוצה שאני אופיע לבד. מצחיק מאוד. מה, אתה רציני? 100? פלוס מינוס? איך? חיפשו חנייה, אמרתי לך. אתה רציני? לגמרי. איזה אידיוט אני, מה חשבתי? איך אתה תמיד נלחץ? אני לא מבין אותך. אנחנו קיציס פאקינג פרידמן, אם אנחנו לא נמלא סלון, מי ימלא סלון? אני מתחילה מוזיקה ומעלה אתכם. סיגוש? קדימה לעבודה. איזה מזל שביטלתי את הדייט, אה? למה ביטלת? זה מצחיקה, היית מביאה אותה הופעה טובה. אחר כך הייתם יכולים לחגוג פה על המיטה של פרידמן. תל ברוך צפון. שמח מאוד שבאתם. הנה, בואו נתחיל. אז שוב, ערב טוב ושבת שלום לכם. האורח הראשון שלי לערב הוא בעצם אורחת. לא ראיתם אותה כבר הרבה זמן, אז בואו נקבל לכאן במחיאות כפיים את האחת והיחידה, את אומלטה. שבת שלום! ערב טוב אומלטה. אתה נשמה! סיפור מדהים. מתגעגע. מה שווה לך סיפור כזה? אני לא יודע, אייל קיציס, מה אתה היית עושה. תקשיבו, בגלל שאתה קהל כזה מדהים, אני רוצה לתת לכם הזדמנות לבקש ממני כל דמות שאתם רוצים מהרפרטואר שלי, אוקיי? מעכשיו, מפעם, מה שאתם רוצים, אוקיי? בבקשה, מי רוצה? איזה דמות? בבקשה. מה? לא, אתם כבר שמענו מספיק היום. כן? מישהו אחר? כן, את? אני מעריצה שלך שנים, מגיל 14. לובה, תגיד לובה. נחמד מאוד. טל? טל? הנה, יש פה מישהו שרוצה? בובה. בובה? לובה, לובה. תודה, אנחנו נצא ל10 דקות הפסקה, המזנון פתוח. וואו, איזו הופעה, לא יאומן, זה פשוט טירוף, איזה טירוף, איזה קהל. יואו, בוא'נה, אני כל יום עושה הופעה כזאת. לא יודע אם כל יום. כל שבוע. צריך להיזהר לא לשרוף את המופע, לא לטחון אותו יותר מדי. סיגי. כן, שנייה. רגע. נו? סליחה. טוב, כן. קצת פה גם. פיסס, מה עם האוכל? מה זה, מי זה? מה הוא רוצה?
לא יודע, אני אבדוק. סיגי? מה? זוכרת? מה זה? אוי שיט, סליחה, דיאט ספרייט, סליחה. לא נורא. את חלודה קצת, אבל את... כנסי לעניינים. טל זה דיאט ספרייט וקבנוס, אייל זה טוסט גבינה ונקניק, שרוף, בלי קשה. לא חייב בלי קשה, זה רק אם יש זמן. נשארה לי שועית ירוקה ומיני בורקסים. להפשיע? תני לי בראש, סיגי. שלום, אני מעריצה שלך מגיל 14. סיגי? בואי, כנסי. שבי. את כבר לא בת 14, נכון? טוב, חבר'ה, אם אפשר לחזור, אני רוצה להמשיך במופע. כיסס, אבל האוטובוס שלנו ב-11, כן? אוקיי, נו, אז יאללה, אז קדימה, אין זמן. בואו תחזיר את כולם. пожалуйста, проходим. ברכודים. וואו, מה קורה פה? מריאנו, מה אתה עושה פה? בוא נגיד, הרגשתי ממש לא נעים השיחה שהייתה לנו, אני מקווה שאתה סולח לי. בטח, סולח לך, לא קרה כלום, באמת. אבל מה זה, מה קורה פה? מה זה כל האנשים? מה זה, אתה הפקת את זה? ואני באתי לבאס אתכם? לא בייסת בכלל. מריאנו, עצם זה שבאת, באמת, זה מה שחשוב, זה מחמם את הלב, באמת, תודה, אתה בטח בדרך לאן שלו. אין לי לאן ללכת, עזוב אותך, חוץ מזה, מה חשבת, שכחתי? הופה! כיסס. זה כבר שעתיים נוספות, כן? אז מה הוא רוצה? אני לא יודע, אני לא מבין את המבטא הזה, אני לא יודע. שעתיים. מי זה? בסדר, בוא מריאנו. רגע, גבירותיי ורבותיי, אנחנו ממשיכים עם אורח מיוחד שהגיע אלינו, מריאנו אידלמן. יאללה, אין לי הרבה זמן, אני תכף צריך לעלות. תשמע, עד עכשיו הכל בסדר, אבל יותר מזה לא סגרו איתי. סגרו מה? בסוכנות לא אמרו לי שזה חלק מהתפקיד. סוכנות? איזה סוכנות? אז אדוני ראש הממשלה, מה אתה בעצם עושה כאן? יאללה, תקשיב לי טוב, אם שרה שואלת, תגיד לה שהייתי פה גם אתמול.